חג שמח. תודה לליאב אורגד, דוקטור ליאב אורגד, על ארגון הכנס ועל הדברים. נכבדיי, נשיאת בית המשפט העליון, דורית בניש, נשיא בית המשפט העליון בדימוס, פרופסור אהרון ברק, המשנה נשיא בית המשפט העליון בדימוס, דוקטור מישאל חשין, פרופסור רות גביזון, פרופסור אמנון רובינשטיין, פרופסור פרנק מייקלמן, פרופסור הבן תחומי, פרופסור רפי מלניק, פרופסור ישי בר, דיקן בית ספר רטג'נר למשפטים, חברי סגל אקדמי, שופטי בית משפט עליון, סטודנטים, אורחים נכבדים. ההכרזת העצמאות היא מסמך מכונן, ביטוי לאמנה המאחדת שבמסגרת ערכיה יצאו שלושה דורות אחרונים למלחמות קיום והתפתחה מדינה שבה הקימו מיליוני אנשים את ביתם ותרמו לקידומה. כשם שלא ניתן למחוק ממדינת ישראל את הקביעה בהכרזת העצמאות שהיא מדינה יהודית, כך לא ניתן לשלול את הקביעה, ואני מצטט, כי מדינת ישראל תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, בלי הבדל דת, גזע ומין, תבטיח חופש דת, מצפון, לשון, חינוך ותרבות, ותשמור על המקומות הקדושים של כל הדתות. השפעות ושיקולים שונים השפיעו על ניסוח הכרזת העצמאות, אך שניים הם הגורמים העיקריים לעיצובה. החלטה 181 של עצרת האום, החלטת כ"ט בנובמבר, והמורשת והאחדות הציונית. החלטה 181 קבעה בין השאר ששני נושאים, שימור המקומות הקדושים והאתרים הדתיים, והגנה על חופש המצפון והדת ואיסור אפליה על בסיס גזע, דת, שפה ומין, הם בגדר תנאי יסוד להכרת קהילת העמים במדינה היהודית. הנושאים הללו חייבים לא רק להיכלל בחוקי היסוד של המדינה הצעירה, אלא, וזו לשון ההחלטה, אלא הם מובטחים על ידי האום וחל איסור על שינוי בהם ללא הסכמת העצרת הכללית. התנועה הציונית גיבשה את ההשקפה שראתה ביהודים עם. מובילי הציונות דיברו בזכותו של העם על ההיסטוריה, המורשת והדת, סמלים, אם תרצו, לאומיים או לאומנים, אבל הבסיס היה ונשאר המחויבות לליברליזם שבסיסו ערכי הנאורות של המאה ה-18. מסר האנושיות, זכויות אדם ודמוקרטיה, מלווה את הציונות מראשיתה לצד המסר הלאומי. הרצל הושפע ממשפט דרייפוס, אך אף יותר מכך מהחיים בווינה של הרבע האחרון של המאה ה-19. למרות הבולטות והמעורבות הגדולה של היהודים ברפואה, משפט, עיתונות, אומנויות ומסחר, מעביר ראש העיר הפופולרי והאנטישמי של וינה, קארל לואגר, שלוש החלטות. יהודי לא יהיה חבר מועצת העיר וינה, לא יהיה מועסק על ידה, והעיר לא תחתום על חוזה עם יהודי. האם ייתכן ששנאת האחר תחדור גם לתנועה הציונית? ברומן אלטנוילנד מופיע בן דמותו היהודי של קארל לואגר במדינת היהודים. דוקטור גייר, כפי שנקרא שם, הוא רב שהתנגד נמרצות לציונות, אך קפץ על העגלה עם הצלחת התנועה, והוא מתמודד בבחירות שנערכות שם תחת התפיסה של הדרת נוכרים וקורא למנוע זכות הצבעה ממי שאינו יהודי. ברומן, דוקטור גייר מובס קשות בבחירות, ואחד המופיעים נגדו מבטא את המסר של הרצל ואומרו, ואני מצטט: אני אומר לכם שתשמרו אמונים לאותן תכונות אשר עשו אותנו לאומה גדולה, ליברליות, סובלנות ואהבת הזולת, רק אז תהיה ציון באמת ציון. ברור שחוקתה העתידית של מדינת ישראל אמורה הייתה בראש ובראשונה לכלול את זכויות האדם. זו אכן הציפייה של הדוברים שקראו אז לכינון החוקה. דבריו של חבר הכנסת כתוארו אז, מנחם בגין, מאפיינים את הגישה באומרו בכנסת הראשונה, ואני מצטט: אנו רוצים במדינה חופשית. אנחנו רוצים במדינה שבה האזרח יוכל לנשום את אוויר החירות שבה, שהוא יהיה בעל בביתו, שכבודו לא ירמס על ידי נושאי השררה, שהוא ירגיש את עצמו מוגן על ידי החוקה.
בשנת 1986, כפי שהוזכר כאן, החלנו חבריי ואני בפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב לעבוד על טיוטת חוקה לישראל. הייתה בנו תקווה ש-40 שנה במדבר ללא חוקה הספיקו והגיעה העת לעשות מעשה. בשנת 1987 הצגנו את הטיוטה בפני הציבור והיא זכתה לעניין תקשורתי אך לחוסר מעש פוליטי. מכאן החל מאבק בין 8 שנים שהוביל ליצירת תנועה עממית של חוקה לישראל ולפעילות בכל רחבי הארץ, בבתי ספר ובאוניברסיטאות, במחנות צבא ובמועדוני נוער, בהפגנות ובהצהרות. בכל מקום דיברנו על 3 יעדים עיקריים. החשוב שבהם הצורך בהגנה חוקתית על זכויות אדם, חיזוק הרשות המבצעת על ידי בחירה ישירה של ראש הממשלה, והוספת אלמנט של בחירות אישיות של חברי הכנסת. החינוך הרחב והמאבק למען החוקה הכין את הקרקע להצלחת המלאך של שנת 1992. אני מבקש לזכור כאן היום את חבריי פרופסור אריאל רוזנצבי זיכרונו לברכה וחברי פרופסור ברוך ברכה שנבצר ממנו להיות עמנו הערב, וכן כמובן את דוקטור דוריק לקבל שנמצא כאן, שיחד איתי היוו את קבוצת היסוד לניסוח. היום 25 שנה לאחר שהתחלנו את המהלך למען חוקה לישראל, אני נוכח לצערי שיש לחדש את המאבק להבטחת ערכי המדינה. עלינו לבדוק את עצמנו אל מול חזון הכרזת העצמאות כדי לנווט נכונה את המשך דרכנו. כל סטייה מערכי היסוד של הכרזת העצמאות יש בה פוטנציאל של פגיעה באמנה הלאומית ובקיום היחד הישראלי. הדרת נשים הנוגדת השוויון היא רק ביטוי אחד לתפיסות עולם שונות לחלוטין המפלגות את ישראל. צריך לומר את האמת, שערך השוויון לא נכלל בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, משום שהחוגים החרדיים לא היו מוכנים לשוויון בין גברים ונשים. החרדים היו מאז ומעולם מתנגדיה החריפים ביותר של התנועה הציונית. העובדה שהתנועה הציונית פתחה את ליבה ואימצה קבוצה זו לא הביאה נכונות לפשרות מצד החרדים. נכחתי בבית המשפט העליון כאשר נדון נושא לימודי הליבה, לימודי המינימום שיאפשרו מכנה משותף אלמנטרי בין כולנו. עורכי הדין שייצגו את החרדים הכריזו באולם הפתוח שאין טעם בהתערבות בית המשפט, שכן בלאו הכי ראשי הישיבות לא יקיימו את הצו השיפוטי. למרבה הפליאה, איש לא הגיב אל מול קריאת התגר החזותית הזו כנגד שלטון החוק בישראל. לא רק השוויון אינו מתקיים, כמו הנשיאה בנטל השירות הצבאי. מדינת ישראל אינה מגינה על חופש המצפון בנושא חובת הנישואין והגירושים של יהודים בישראל לפי הדין הדתי כבנושאים אחרים. התפיסה של עדיפות הדת על המדינה מוקצנת ככל שפרשני הדת הם רבנים קיצוניים יותר. כך לגבי רוחות רעות שמנשבות בצבא, כאשר יש קצינים וחיילים שהוראות הרב עדיפות בעיניהם על הוראות המפקד. יש חוגים שלגביהם הנושא הלאומי קשור לחלוטין לתפיסה פונדמנטליסטית דתית, תוך נכונות להפנות את הגב לדמוקרטיה הישראלית, וכמובן גם לרעיון המסדר של הדמוקרטיה, חירויות היסוד של הפרט. אני מבקש להזכיר שנושא השמירה על האתרים הדתיים של כל הדתות היווה אחת משתי חובות יסוד בסיסיות שהאום הטיל על המדינה היהודית, חובה הנרמסת בצורה ברוטלית ומסוכנת על ידי קבוצת תג מחיר. הפלישה למחנה צה"ל והקעת לוחמים וקצינים היא פעולה של מחתרת כמעט על סף מרידה בריבונות ישראל. רוצח יצחק רבין לא היה מטורף, הוא האמין שהוא מוציא לפועל של ציווי דתי. היו רבנים שדיברו אז במושגים של דין רוטף, והם דוחפים היום נוער החושב שהוא משרת אינטרס לאומי למחוזות ההרס. בעת הזו, לאור מה שאמרתי, המבט מופנה לליבת הריבונות הלאומית לכנסת. שני כיווני חקיקה שיוזמתם באה מהקואליציה יש בהם כדי להטריד. הכיוון האחד הוא ביטויים שונים הפוגעים בחופש הביטוי. אבל בעיקר אני מודאג מהכיוון השני, מהאווירה כנגד בית המשפט העליון. אסור שהרצון הטבעי של כל פוליטיקאי לממש את האידיאולוגיה שלו יוביל לפגיעה באיזונים הדמוקרטיים.
מדינות שבהן השופטים הם חברי מפלגת השלטון והם ממונים על ידי המפלגה, הן מדינות הגולשות למשטר טוטליטרי. שופטים מסוג זה משרתים את רצון השליט, ואפילו אם הם לא מקבלים הוראות ישירות ממנו, הם מנסים לקלוע לדעתו. בנסיבות הללו אין הגנה על החיים, החירות, הרכוש והכבוד האנושי. בשנות ה-50 התקבלה החלטה לקבוע בחוק את דרך מינוי שופטי ישראל על ידי הוועדה למינוי שופטים. עד לאותה עת המינוי נעשה על ידי הממשלה. כאשר פנו פעילי מפאי לבן גוריון, שהיה ריכוזי ביותר בשאלה מדוע הוא מוותר על כוח השליטה במינוי שופטים, ענה להם כי יש לשמור על עצמאות הרשות השופטת. ניגוד ומתח מסוים חייב להיות קיים בין שלוש רשויות הממשל. בית המשפט העליון שומר על עקרונות היסוד שבבסיס קיומנו המשותף. בית המשפט אינו מפקיע את תפקיד המחוקק, אלא הוא נאמן הציבור במניעת קרע בעם בגין סטייה רבתי מהערכים המכוננים. ניסיונות מתחכמים לשנות כללים כדי להעדיף מועמד מסוים לתפקיד נשיא בית המשפט או לתת כוח קוניונקטורלי בוועדה למינוי שופטים הם בגדר חקיקה אישית ולא כללית, וסופם של משחקים לא ממלכתיים כאלה שמקים ביוצריהם עם השתנות מערך הכוחות הפוליטיים. אכן, קשה בשיטת המשטר הקואליציוני הנהוגה אצלנו למנוע חקיקה המשרתת תובענות של מיעוט. אבל בכל זאת, לא מאוחר לקיים איפוק אידיאולוגי ולמנוע חקיקה שתגביר הפיצול בתחושת חוסר הלגיטימיות של השלטון מצד חלקים נכבדים של החברה. אם נביט נכוחה מסביבנו, נבין שהיחד החברתי הוא הערובה האחת והיחידה לצליחת המבחנים הקשים שבדרך. תודה רבה.